ותחווה את זה מחדש, עד אז הלב שלך לא נקי. אז חלומות דרמטיים זה טוב, לא? זה טוב, נכון, נכון. זה מנקה? כן, זה טוב, כי אתה מתבונן בזה עוד פעם. זה טוב, זה טוב, כי אתה כל פעם מתבונן בזה מחדש. אתה מתבונן, כי זה כאילו מתת מודע שלך צף לחוצה, כדי להגיד לך, תתבונן בזה, תתבונן בזה, תתבונן בזה, עד שמבחינתך זה כבר לא אישו. כאילו אין בזה, זה כבר לא אומר שום דבר. ואז זה לא מטריד אותך, אז אתה כבר לא חולם על זה יותר. מה רצית להגיד? כל פעם לא שרציתי, מצחיק שאני, טוב, אני אומר לי, רגע, אבל אני אומר כאילו, לא משנה. אבל גם כך מה שאני אומר, זה לא מספיק, לא משנה. בקיצור, מה שרציתי להגיד זה שבניגוד לפעמים שפעם הייתי זה, דוגמה, כמו ששם הרשתי, מה זה חר, חבל, זה לא מבין. אני אגיד לכם את זה עוד פעם, נוסיף, חכה, תחשוב עוד שנייה. נגיד לדוגמה בחורה שנאנסה, נגיד, אוקיי? אז חכה. באמצע המשפט חתך. אז מה? ככה, אתה רואה? אתה תצטרך להתמודד גם עם זה. עכשיו בוא נתקדם. נגיד לדוגמה בחורה שנאנסה, נגיד, אז היא בטראומה, וזה, כן, טראומה, אוקיי? עכשיו, עד שהיא לא תגיע למצב שהיא תחווה את זה כטוב, מוחלט, אינסופי, ללא תנאים, ללא זה, עד אז היא לא יגיע לאחדות. היא תמשיך לסבול לנצח. מה זה טוב? אחת שנאנסה, איזה טוב יש בה? יש שני סוגים של טוב. איזה טוב שם? יש שני סוגים של טוב. אבל קודם כל לפני הטוב. לפני מה זה הטוב? עד שהיא לא תגיע למצב שהיא חובה מחדש את האונס כדבר טוב, עד אז היא סובלת מטראומה. כדבר טוב. כדבר לא שזה עזר לה בחיים, אלא ממש טוב. זה טוב. עד כל כך טוב שמבחינתה גם אם האונס המשיך לנצח זה טוב לה. עכשיו, מה שאתם רוצים תכניסו פנימה לרובריקה של האונס. עכשיו, מה יכול להיות טוב באונס? עכשיו, יש שני סוגים של טוב. יש טוב אחד שהוא מחוץ להגדרת הטוב והרע, שהיא נמצאת בחוויה כל כך גדולה שהכל אחד, שהיא לא מבדילה כבר בין יש, אין, לא מבדילה זה, בטופ. אבל יש חוויה יותר נמוכה. למה האונס טוב לה? כי היא רוצה אותו. כאלוהים בבחירה חופשית מלאה. שהיא ממש חובה שהיא כאלוהים רוצה את זה בבחירה חופשית מלאה. והיא גם מבינה למה היא רוצה את זה? והיא גם מבינה למה היא רוצה את זה. ועד שבן אדם לא חווה את זה, עדיין הלב שלו מבואס. אבל למה זה קרה? אבל למה? לא רוצה את זה. ואז הוא תמיד מפחד. כן, עכשיו דבר אתה. ותנסה לדבר מהיר. לא, זה... נו, דבר, דבר. לא, אז במצב הזה שדיברתי עליו, במצב ש... הייתי פעם מרגיש איתו כזה חרא, הייתי בורח, הייתי מתחיל לעשות הליכות, כאילו מבחינת בפנים היה לי רע, הייתי עושה הליכות, הייתי עושה כל מיני דברים בשביל להשיח את הדת שלי, לא, מחר יהיה אותו, לא. אז דווקא במצב הזה, אמרתי לעצמי, אוקיי, הוצאתי שתי שבריות, חסתי לחדר, אמרתי, אני הולך להסתכל בעיניים, באמת לברר אותו, ולא לפחד להתבונן בו, להסתכל בלא, ולא... עכשיו בוא נקדם אותך קדימה, אתה בעצם מאוד... אתה מנסה להישמע אמיץ, תחכה, עד הסוף תקשיב. תחכה, אבל מה אמרתי? מה אמרתי? מה אמרתי? תשתוק. תנסה להקשיב עד הסוף. אני כבר מקדם אותך, עזוב, תקשיב. אתה מנסה להישמע כבן אדם שלא מפחד מהפחד. אתה אומר, אני... אני מפחד מהפחד. אתה רוצה להקשיב? חכה, ברור. אני אומר, אתה אמור להגיע למצב שלא תפחד לפחד. זאת אומרת, שיהיה לך פחד, תגיד עזוב בלי שבריות, אני בא לפחד. בסדר, אוקיי, נכון, נכון. הבנתי, בסדר, אבל זה התחלה, זה התקדמות. שכשתפחד, לא יפריע לך. יש לי שאלה לגבי ה... כן. נגיד, יש לי שאלה... רגע, שהוא יסיים. לגבי העניין הזה, מה שחשוב שהבנתי מה... לא, רק תהיה מודע לזה, אבל... בסדר, זה הבנתי, זה חלק מה... זה, גם לאט לאט אני מרחיק לגמרי פחות פחד, אבל... הרעיון הוא בסופו של דבר באמת לבדוק מהי הבעיה. לאט לאט אתה אמור להתחיל להכיל את הפחד, לא לפחד. אמרת אני לאט לאט מתחיל לא לפחד. אתה לאט לאט אמור להגיע למצב שלא יפריע לך שאתה מפחד. אוקיי. אז מה שאני אומר, כאילו במצבים כאלה שזה, קודם כל זה מצבים באמת ששמתי לב שבאמת שם יש לי רצון גדול לגלות את הדברים, למה אתה אומר או ששם או שהמצב בטאטה, כאילו אתה אומר... מהמקום הזה, משום מה אני מגלה שדווקא המקום הזה הוא מקום טוב יותר לעשות את הבירורים. המקומות שאתה מלא בך, ואיך אומרים, איך אומר רבי נחמן, החושך מתחיל לבוא עליך. זה אחד. דבר שני, לא להגיד מחר יהיה טוב, כן, מחר נלמד הספר וזה, כאילו, מה עכשיו הבעיה? מה, למה לא בסדר עכשיו? למה זה בעיה? למה זה בעיה? אולי אין בעיה בכלל.
לתקוף אותו באותו רגע, לא להגיד מחר יהיה טוב, לא מחר נלמד, יהיה בסדר, אין, עכשיו, אותו רגע. זהו. הבנת. אם לא, זה גם בסדר, בוא נתקדם. רגע, אני רוצה לשאול את השאלה בקשר. יש מצב שאני, מה שנחשפתי אליך, אז בעצם מין מקום כזה שאני מרגישה שנאנסתי, כן? לא בקטע פיזי, כאילו נאנסתי להיות בסיטואציה, בסיטואציה מסוימת. נגד רצונך, מה זה אונס? שקורה נגד רצונך. נכון, אבל וזה, הדבר הזה, אני מבינה שאני רציתי אותו. אוקיי? הסיטואציה הזאת. כאלוהים. כאלוהים, כן, אני מבינה. רגע, אני מבינה שאני רציתי אותו. אני מבינה את זה חלקית, אוקיי? ואני לא מבינה את זה עד הסוף. לא מצליחה לגעת בזה עד הסוף. זאת אומרת, אני מסכימה לזה. יש בי הסכמה, אבל אני לא מצליחה לגעת. זה לא ננעה לי. למה רציתי את הסיטואציה? את לא מבינה, זה בלי שואל, למה יש נפרדות, נכון? למה רציתי, למה אלוהים? מאוד פשוט. מה אני עושה? תגיד שקרה לך אונס, שואל את עצמך למה זה קרה לי? זה הכל, תגלי למה זה קרה. וכל תשובה שתקבלי, שתגיד ולמה זה קרה, ולמה זה קרה, ולמה זה קרה, ולמה זה קרה, עד שתגיד לראשון. הבנת? לא הבנת, מסביר לך. עכשיו בחורה נאנסת, אומרת, תכף אני יכולה להרגיש אם זה טוב. למה זה נאנסת? כי, ולמה זה? כי, ולמה זה? כי הוא רצה. אין כי. ולמה הוא רצה? כי ככה, ולמה זה? כי ככה, ולמה זה? נמשיך עם הלמה. זה וריאציה אחת. וריאציה ראשונה, אל תשאל למה זה קרה. עד שתגיע למה זה קרה, מובטח, 100% הצלחה, 100% התחייבות, תבין למה זה קרה, נפתח לך בעיה. אבל למה זה קרה? זה שואלת תירוצים. אז כל תחול לך. אני לא אגיד לך אלף תירוצים. גם אני יודע, אבל השאלה למה הם קרו? למה הם עצמם קיימים? אז אני אתן תירוץ ועוד תירוץ. אז תמשיכי לשאול למה. אז תמשיכי לשאול למה. שנים אני יכולה להתברבר עם זה, אני גם מתברבר עם זה. אז תמשיכי לשאול למה, וסיכם לך כמה שנים, ויגמרו התירוצים, אז תגיעי לאמת. אני אגיד לך משהו לגבי... זה דרך אחת. דרך אחת למה האירוע קרה. נגיד, הבחורה נמצאת, תשאלי למה האירוע קרה. דרך שנייה, זה לא למה זה קרה, אלא למה אני לא רוצה שזה יקרה. למה הפריע לי שזה קרה. למה זה הפריע לי? אז מה אם זה קרה? זה קרה, לא יודעת למה, אבל למה את לא רוצה את זה? רצית את זה? לא, למה לא רצית את זה? חשבתי שמגיע לי משהו אחר. ולמה חשבת? ולמה חשבת? ולמה? בסוף תגיד להתחלה, הכל יסתדר. האמת, כשאני פה למה מגיע, לא יודע, זה לא תלילת, אני אחרי עשרה כבר מפיל. כן, הייתי תהיה שם. מה פתאום יש? אני יש לי אלף... בסדר, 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 איך לבדוק? כמו שהסברתי לכם, מחויב אפשרי, יש פרקים שמסבירים איך תדעי אם זה הסיבה האמיתית או לא. נגיד, קורה משהו, אתה אומר, זה הסיבה. אבל איך תדעי אם זה באמת הסיבה? אולי זה לא הסיבה? אם היא מחויבת המציאות? יש פרק שמסביר איך תדעי אם הסיבה מחייבת את התוצאה. יש על זה פרקים שלמים. בוא נמשיך. דהיינו, תקרא אתה. דהיינו. תחבר לי. נו מה? איפה? באמצע של הפסקה ועל. דהיינו, אחרי הסימן שאלה. תתחיל מהתחלה, האם אני כל כך... האם בלי התובנות והידע של היום, אלא להיות בעבר, בדיוק כפי מה שהוא היה בעבר? כי בן אדם יכול להגיד, כן, אני מוכן לחזור לעבר, והוא מתכוון לכך, אם תביא לי את השכל של היום, אני מוכן לחזור לעבר, לנצח. לא. האם אתה מוכן לחזור לעבר, להיות שם לנצח, בלי השכל של היום? אז זה אומר שאין לו פחד באמת. אז הוא אומר שבאמת את לא חיים מה שקרה בעבר. ואתם כאילו גם לחזור לעבר, גם יישאר שם הנצח, גם מלכתחילה, וגם בלי התובנות שיש לך היום. כי יכול להגיד מישהו, כן, עשיתי עבודה כל כך פנימית, שאני בא לנצח להיות במצב של העבר. אז הוא מתכוון להגיד, אין לי בא לנצח להיות במצב של העבר, עם השכל של היום. לא, האם אתה מוכן לחזור לנצח, להיות שם בעבר, בלי השכל של היום? אין בעיה, כי הוא רואה את הכל אחד, זה לא משנה. הוא לא רואה את המקום של האחד. אז זה לא נכון. אז זה לא משנה, הוא בכלל לא... אבל אז היא לקח לו. מה אתה שואל בכלל? מה אתה שואל? אבל אז היא לקח לו, כאילו. אז היא לקח לו. הוא לא יודע, אבל אתה מדבר על התשובה. מה היא לקח לו?
יילקח לו המקום הזה, כאילו... הוא לא יודע. הוא עכשיו במקום הזה. באיזה מקום? יש לו לב זך. כשאתה אומר לו, אז הוא אומר, אני כן, אני מוכן גם אפילו להיות בלי המקום הזה. אבל זה יילקח לו המקום הזה. יילקח לו המקום הזה. הבן אדם צריך לוודא... יילקח לו הדבר הזה. הבן אדם צריך לוודא שהוא מרגיש טוב כרגע. וכרגע אתה יכול להרגיש טוב רק עם כל הצורות של המציאות טובות לך. זה הכל. אם יש צורה שלא טובה לך, אז אתה כרגע לא מרגיש טוב. זה כל הסיפור כולו. הוא שואל, אם הבן אדם לא מספיק, יש לו זכות השערה של... צורה אחת שהיא פחות טובה לך? כן, אז הוא לא יסכים. אבל אם הבן אדם אומר שהכל בסדר, אוקיי, מה... זה במצב הגרוע זה רצונך, במצב השני זה הכל אחד. במצב הגרוע זה רצונך. הכי גרוע זה אתה כאלוהים רוצה את זה. איזה מצב יפה. במצב הכי גרוע. כאילו אם במקרה שכחת שזה אחד, טוב, אז אני כאלוהים רוצה את זה. קנינו. זה הכי גרוע, טוב, אז אתה רוצה את זה. טוב, האם אני מוכן לחזור? האם אני מוכן לחזור למצב ההוא? ולהישאר בו לנצח נצחים? אם התשובה היא שלא, אז זה אומר שאדם עדיין לא באמת חושב שהעבר שלו הוא באמת טוב ומושלם. למה? אם זה טוב ומושלם, למה? מה אכפת לך לחזור אליו לנצח? מה, אתה לא מבין את זה? זה לא הגיוני? כן, כן, כן. לא, ברצינות. לא, באמת לא. אם תסביר, אז תסביר. כי אם הכל טוב, אז אין הבדל בין פה לשם. נכון. זה לא... ואם אין שום הבדל, אז מה אכפת לך לחזור לשם לנצח? מלך התחילה, בלי השכל של היום. אם אתה נקי באמת. תמשיך, הלאה. מי רוצה לקרוא? ואת החכם אמיתי, הוא מלמד מהם על איזה זה.